סליחה, יש לי סוכני משנה, יש לי שיתופים עם רואי חשבון פה, אני בכלל במצב מצוין, לא התכוונתי באמת לנסוע, כאילו, בסדר, רציתי, אבל לא, מה זה, זה מפחיד. אני מתקשר לשגרירות, מה עושים? אומרים לי, אל תדאג, אדוני, אתה רק צריך לבוא פעם בשנה, חותמת על הדרכון, ואתה שומר על הגרין קארד שלך. הודעתי, חבר'ה, נוסעים כל שנה לאמריקה, יש לנו סיבה לטייל, תירוץ נהדר, ויאללה, מתחילים. שנה ככה, שנה שנייה, איכשהו אצלי הרי זה מבעבע. ואני אומר לעצמי, שמע, אם אלוהים אמר לך, לך לך מארצך, אומר לך, לך. לך, תראה מה יקרה. ואני לוקח את הפקלאות, הולך, קונה בית, עושה מה שצריך לעשות, ובינואר 2001, אני שם. איך הגעתי לסן דייגו לא חשוב, זה משהו עם משפחה, אבל בעיקרון הגעתי לסן דייגו, שהיא באמריקה נקראת The Finest City. העיר המעולה, אם אתם רוצים. על מכוניות המשטרה כתוב פוליס, סן דייגו, Finest City. אוקיי. הגעתי ל-Finest City, וכמו אידיוט, אני בא, ולא הכנתי שום, כאילו לא הכנתי תוכנית, אני, בסדר, היה לי קצת כסף מהבית, הלכתי דבר ראשון לעשות רישיונות. אני עושה רישיון לביטוח חיים, ומנסה לעשות כמה דברים בעניין הזה, ואפס, לא מכיר אף אחד, לא רואה שום דבר. אצל האמריקאים יש כל מיני שיטות, ביטוח משכנתא, עשיתי קצת זה, אחר כך הם שולחים מכתבים ומזמינים אנשים לארוחות ערב ועושים להם סמינרים, עשיתי קצת זה, זה לא זה. אמרו לי, תשמע, לא מספיק לך רישיון ביטוח חיים. לך תעשה רישיון לניירות ערך, השקעות, תהיה financial planner. אוקיי, לא היה לי שום דבר אחר לעשות, רצתי, עשיתי Series 7, Series 24, כל ה-Series הייתי נורא Series, הייתי הכי רציני בעולם. אוקיי, וביוני, אחרי 6 חודשים, אני עומד ככה ולא יודע מה לעשות. ואז אני אומר, רגע, בעצם, הרי פה עבדתי עם רואי חשבון, ועשיתי שותפויות, כל מה שאני צריך פה לעשות, בעצם, זה לחפש משקיע, בעסק משותף. אבל במקום שיהיה משקיע של כסף, אני מחפש משקיע שישקיע את השם שלו. שישקיע את ה-credibility, את האמינות שלו. כי הרי לי ייקח 7 שנים עכשיו לבנות אותה. אולי אני אחפש משקיע כזה, מישהו שיש לו מספיק עוצמה, הוא ישקיע את זה, אני אשקיע מה שאני יודע, לא זכרתי מה אני יודע, אבל אמרתי, יאללה, נגיד שאני יודע משהו. ואכן, חיפשתי מנוף. חיפשתי מנוף, וכמובן שמחפשים מנוף בענף שלנו, אחד המנופים, אם לא הטוב ביותר, בין הטובים, זה כמובן רואי החשבון. מרים טלפון, עושה רשימה של 20 רואי חשבון, רואה את השם של כל אחד, מרים טלפון, כמו תותח אחרי שהתאמנתי כמה זה, נותן חיוך גדול, ובאנגלית, אתם יודעים כמה זה נחמד לדבר בטלפון, גם בעברית, באנגלית. שלום, אני מדבר עם סטיב. שלום סטיב, מדבר טיבי זוהר. I'm looking for a good CPA to do business with. אני מחפש רואה חשבון טוב, לעשות איתו עסקים. Have I reached the right place? הגעתי למקום הנכון? וואלה, אלוהים עוזר לי ילדי הגן. זה היה 4:30, לא הייתה פקידה. ענה לי בעצמו, סטיב, אמר לי, חייך, שמעתי את החיוך בצד שני. אומר לי, שור, ודאי שהגעת למקום הנכון. טוב, קובע פגישה אחת, קובע שנייה, קובע שלישית. וואלה, זה הולך לא נורמלי. הכל הלך נהדר עד שהגעתי למזכירה הראשונה. מזכירה, מה אכפת לה? ביזנס, לא ביזנס, היא צריכה... What is it about? ואני לא התכוננתי בכלל שישאלו אותי על מה זה. אז אמרתי לה את האמת. It's about cooperation. שומעת cooperation, אומרת, oh, no problem, sir. עושה לי מיד פגישה והכל, ואני סוגר את הטלפון ואומר, וואו, בוא'נה, האמריקאים האלה, מה זה חמודים? איך הם אוהבים לשתף פעולה? זה קו מיד עזר. לא חשוב שכשהגעתי הם הבינו corporation, כי הם משרד לרואי חשבון, והמבטא שלי עשה ממני חברה בעם, וזה מה שהיא חשבה שאני. אז הגעתי והייתי צריך להסביר שאני לא corporation, אבל אם אני כבר פה, אם אני כבר אצלך, אתה הרי יושב על שדה נפט, נכון? נכון? כולם מסביבך קודחים בשדה שלך, ולא משלמים לך כלום על זה, נכון? נכון? מה אכפת לך אם אני למשל אעשה עוד משמרת על המכונות שלך בלילה בזמן שאתה יושב? תראה לי רק איפה לקדוח, אתה יודע איזה נפט יש לך, מה האיכות שלו, מה הכמות שלו? רק תראה לי איפה. 10% אתה, 90% אני עושה, חצי. רק כדי שיהיה ברור, העברתי אותם רישיונות, כי כבר קיבלתי אחרי ההרצאה הקודמת שלהם דיירתי שאלות, איך אתה עושה דבר כזה? זה לא חוקי. בטח שזה חוקי, כי יש לכולם רישיון, הם לא מקבלים כסף. הכסף מחכה.
גם רואה חשבון עשיר שיש לו $50,000 מחכה בצד, עושה רישיון תוך שבוע, בלי בעיות. אוקיי. וזה באמת עבד נפלא, ואני מגיע לשני באותו יום שאני נפגש איתו, ואני מספר לו את הסיפור, והוא אומר לי, אוקיי, חשבתי כבר להתפזר, להתפרס, לעשות דברים נוספים, קדימה, בוא נעשה את זה. אני בהלם. לא התכוננתי לתשובה כזאת. אז אני אומר לו, אתה יודע שאני פה רק 7 חודשים? הוא אומר לי, כן. אני יודע, אבל שלחו אותך מירושלים. בשבילי. בחיי, ככה הוא ענה לי. האיש נוצרי מאמין, מספר לי מיד את הבדיחה על האיש שעומד על הגג עם הספינה שבאה להציל אותו והמסוק, והוא לא עולה כי הוא מחכה לאלוהים, הוא אומר, אני לא מחכה לאלוהים. שלחו אותך מירושלים, אני איתך. וככה, ביולי או אוגוסט, פתאום אחד אומר לי כן, ואנחנו קובעים את הפגישה הראשונה, באיזה יום? הפגישה הראשונה, רבותיי, עם הלקוח הראשון של הרואה חשבון הראשון שלי בארצות הברית, ספטמבר 11. אני יושב עם הפיג'מה בבוקר, תזכרו, אני בחוף המערבי, זה כבר קרה, ואני רואה את המטוסים נכנסים בבניינים, וחוץ מזה שאני שואל, בן לאדן, איך כבר גילית שאני פה? רק באתי 9 חודשים, אתה כבר רודף אחריי פה, כל הפיגוע. חשבתי שפה אין דברים כאלה. אני מסתכל, וכל בומבה כזה, זה בומבה בפגישה שלי גם כן. טוב, אין מה לעשות, אני הולך לפגישה, כולם נרעשים, כמובן שמכל דבר יוצא טוב. מה קרה? ג'ון הביא מומחה מישראל, מומחה לענייני טרור. מה זה? הלקוח, לא דיברנו על שום דבר. מפעל גדול, מפעל יפה, הלקוח הראשון עשה את כל העסקים שאפשר היה לעשות במפעל כזה, פנסיות והכל, רק בזכות דבר אחד. שבאתי בבוקר ונתתי לו סקירה מלאה כ-IDF, צהל כמובן, אני הרי נחלאי חובש, זה לא צחוק. וסקירה רצינית על איך נראה טרור ומה הטרור וכולי המשמעות. מה זה? הוא הביא לו כזה מומחה. אז הדרגה של ג'ון עלתה 1,000 מונים, הדרגה שלי 1,000 מונים, כבר לא הייתי צריך את ג'ון בשביל לדבר איתם, כי היינו חברים. זה באמת היה אבל מכה רצינית. זו הייתה גם מכה שאישית התחילה לסובב לי גלגלים שלא היו לי קודם במוח, כי מתוך הקופסה הישראלית הקטנה, בשבילי זה היה גדול, זה לא היה מה שידעתי. אני ידעתי על איזה ריב על אדמה עם איזה ערפאת וכאלה, ופתאום משם, מה זה? בכלל לא... פתאום התחלתי להבין שיש פה בעיות שבכלל לא הייתי מודע להן בעולם. בכל אופן, הקשר עם ג'ון כמובן ששגשג, השנה הראשונה כמובן נגמרה באיזה $30,000 פרמיה בסך הכל, שנבעו מהלקוח הראשון הזה. השנה השנייה שהייתה 2002 כבר נגמרה במצב שיכולתי סוף סוף להגשים את החלום, אחד החלומות הגדולים ביותר שלי כישראלי, שאף פעם לא מצא את היכולת או את הרצון או את החוכמה לשלם לנסוע לארצות הברית ל-MDRT. זה הביא אותי ל-MDRT. וכשהגעתי ל-MDRT, כמו תמיד, אתה מבין מה הפסדת כל הזמן. אני יושב שם, רבותיי, ואני קורא לזה היום The Olympic Games of Financial Services, כשאני מסביר לאנשים מה זה, אני אומר להם, זה האולימפיאדה של השירותים הפיננסיים, ואתה יושב שם ביום הראשון עם 8,000 איש באולם אחד, רבותיי, מי שלא נרשם לוונקובר, יש לכם עוד זמן, אתם לא מתארים לעצמכם איזה הרגשה זאת. זה עוצמה אדירה. המסכים האלה, פי 2, 6 שורות, כדי שאפשר יהיה לראות מה קורה. זה 10,000 איש, בין 8 ל-10,000 איש, באולם אחד. והדגלים נכנסים, 82 מדינות, וכולם מדברים על אותו הדבר בשפות שונות, אבל אותם בעיות. וכל הבוקר אתה רק בוכה. כל הזמן אתה בוכה. אתה יושב, ומה שהיה לכם פה ביום הראשון, שכולם באו עם דמעות החוצה, אתה כל הזמן בוכה. זה מה שמשנה אותך. למה? כי שם אתה מבין שאם אתה רוצה שמשהו ישתנה, קודם מי צריך להשתנות? אתה. וזה אני נותן לאמריקאים. יש להם הרבה בעיות, הרבה עניינים, הרבה כאבי ראש, אבל את הקטע הזה אני נותן להם, כי הם יודעים את זה, והם יודעים איך לעשות את זה. הבכי הזה מזכך. אני חייב לציין בשלב זה, לחזור אחורה. מאוד חשוב שתבינו את הכאב של 6 החודשים הראשונים. כי אני יודע שיש פה אנשים שנאבקים עכשיו בשוק חדש, בתנאים חדשים, בכללים חדשים. שינויים הם כואבים, רבותיי, מה שאתם תראו פה, שהיא הצלחה שלי היום בדיעבד,
אני לקחתי פקסיל ב6 חודשים הראשונים, מי שיודע